אז מה קורה חברים, כאן רסטיבלנו לשחק דורס, שמעתי שזה משחק מגניב כזה, סוג של אימה, אז זה לא כזה מפחיד, אבל זה משחק אחלה, די הוטל, כן, אז אני אתחיל את המשחק, ראיתי הרבה סרטונים, זה נראה לך המשחק, אז בואו נתחיל. מי שלח לי אותה? מי זה? מה אני שומע? אתה לחצת על לא נכון. לחצת על The Minds. זה סיזן 2, מה אתה... אוי, זה לא באמת מעניין. לקט! עצור שנייה, אני אעשה דמון. טוב, בואו נגיד שזה לא באמת קרה. אוקיי. זה... אתם לא ראיתם את זה. די לשלוח לי הודעות, זה מוזרים. זהו, The Hotel. כן. פליי. מקווה שזה... אוקיי. עכשיו אני מקווה שזה הוטל. ואתם לא שמעתם כלום, לא ראיתם כלום, זה הוטל. אוקיי, זה הוטל. הנה, רואים? אוקיי. נחכה שזה לואודינג. הגעתי להוטל, אם לא ניצחתי בכלל את המשחק. זה מוזיקה. כלום, אז אני לא... אז זה שיפט, אוקיי, איך אני דופק סקרין? נכון, זה שיפט. מפתח. אני יודע שפה מפתח, כי ראיתי סרטונים, ואח שלי משחק את זה. אוקיי, נפתח את הדלת, דלת 1, דלת 2, זה מעניין אותי. אוקיי, זה רעש של גשם. אוי לא, אם יהיה את רעש, הוא יריד את כל האדמה מרוב, נראה לי יקרוס לי מרוב שזה יהיה כזה רעש. ואני כזה פיפי קיווי. סתם, בקיצור המשחק הזה זה 13 פלוס, אבל זה לא כזה מפחיד. אני אומר לכם זה לא מפחיד, אז זה לא מפחיד. אנשים אומרים שזה 20 פלוס, והמשחק אומר שזה רק ל5. ל5, הוא יזור. מה זה החדר חסר משמעות הזה? הוא באמת, זה לא נעים אדוני, זה לא נעים. לא נעים, אתה חסר משמעות. לא. סיגמה בויס. אוקיי. דלת 6. תודה. אני צריך לוקפיק. נראה לי קוראים לזה ככה. אבל נראה לי קוראים לזה לוקפיק. דוד משה. אוקיי. בזמן שאני... זה נראה דווקא מגניב. יש את קווין רובין שזה... אפשר לקפוץ ב-The Minds? שיט, אני תמיד חושב שזה רן, אבל אני אגיד אני משחק רייבלס זה משחק מטורף. אפילו של משחק כאילו נגיד של 2023, זה אחלה משחק, אני לא יודע מה יש לכם, זה באמת משחק טוב. אנחנו יותר מדברים עכשיו על דורס, אני שומע אותך. דלתות, כמה דלתות? יותר מדי דלתות. בכללי זה צריכים עוד 200 אם זה אתה עושה גם את מים. איזה רעש. אני לא... זרמי הייד. אומייגאד. Out of my way. מה? לכו מהדרך שלי. אני אקריא את זה לסופים. אוי, לא. למה? אני עכשיו צריך את המפתח. איפה זה? למה? אני צריך למצוא מפתח.
שמעתם משהו נשבר? אני אומר לכם, זה לא אני. אני לא שברתי כלום. חוץ מאת המיטה. לא, רק הרעש. אני קפצתי על המיטה, אבל שכחתי שאני שוקל 180 קילו. נצנצים! נצנצים! מאיפה הנצנצים מגיעים? פה. יש לי נר. מה אפשר להדליק? עכשיו צריך עם זה, נכון? איך קוראים? מצית. לוויין. די, נו, איפה זה? איפה נצנצים? אמור להיות פה נצנצים? לעזור לך? לא, נצנצים שם. בטח באחד המקומות, בדלת הזאת. אני שומע נצנצים. הם ממש בדלת מאחוריך. ידעתי. איזה נצנצים, זה בדלת הראשונה. אמא שלי, אמא! אוקיי. זה הפחיד אותי. אני אגיד לכם את ה... אוקיי. 20 פלוס. סתם פשוט זה הפחיד אותי, כי אני לא רגיל שיש כזה דבר שעשוי. בקי פה, מגי. אני קורא לחתולים. שמע, אני לא צורכת, אני לא מפחד. אמא! למה זה הפחיד אותי? זה פשוט עיניים. חשבתי שזה סקריש, זה היה נראה שחור כזה. איזה דלת? לא כתובי. 18. 19. גם ככה לא אכלתי לטות. 80, דלת 80, אני צריך עוד 80 דלתות. 80 ועוד 80 דלתות. יש לי את מצית. עכשיו אתה יכול... יש לי פלסטר. יש לך את הלוויין. וואי, אתה יודע, שמרה, עוף ממני מרה, זה לא מרה, זה לם. איך אומרים את זה? מנורה? אני שכחת איך אומרים מנורה בעברית. אוקיי, דלת 21. 23. דווקא כשאני חושב על זה, זה מוזר, כאילו, דורס, דלתות, זה לא אמור להיות רומס. זה לא נכון, רומס רומס אנד... יש מקום שקוראים לו רומס. שכחת? כן. איזה? צריך להגיע ל1000 דלתות. וזה... אימא'לה! הוא רוצה להפליץ עליך. אוקיי. ידעתי, I know, שמעתי אותך, אמר לו. זה דלת הזאת. אתה יכול... זה דלת הזאת. מצא לך זה... אמא שלי! תדליק את זה. זה. 25, בדרך הנכונה. 25 בוא נשאיר את שירה דרך. איך מכבים את זה? תלחץ על אותו כפתור. זהו, מחובה. עשיתי לו. בואו נשאיר את שיר הדרך. הוא שיר מיוחד. שכחתי איך שרים את זה. וואי, ספונג'בוב זה בין הסדרות. איך זה נותן לי חוצי. למה אתה מונגס? זה הבונקר. בתוך הבטן שלך. אתה בוספוג מכנס מבוסס. מצאתי אותך. בוספוג מכנס מבוסס. מה עכשיו? כאילו, מה עשיתי עכשיו? זה נפתח הדלת? מה אתה חושב שהוא עושה? הבוספוג מכנס מבוסס. לא יודע, אני חושבת שזה יעשה קבום? Yes we go, קבום. אתה יכול ללכת לדלת. למה קורס לי? אוקיי, דלת. אומייגאד, אתם רואים את הקריסות האלה? ככה אני משחק רייבלס. אומייגאד. אוקיי. I'm chill now. מה זה? מה זה, עוגיה? מה זה הדבר הזה? אני יודע מה זה. מה זה? אתה משחק 24/7 דורס, מה זה?
say me, what is that? What is that? כסף של קיריוס לייט. טוב, אתה יודע מה, אתה בכוונה אומר לי את זה, לא, זה מה באמת... זה קיריוס? לא. קיריוס לייט זה נכון הנפנוסים הכחולים? לא, אני לא יודע מה זה, גם טוב, אתה יודע מה, פשוט, אוקיי. נפנוסים הכחולים. לא הסתכלתי עליי. מלך איך שקוראים. מנול. לא. אוי לא, זה הולך להמשיך ככה קצת הרבה זמן. אוי שלא. כי זה פה. איך ידעתי. זה לא זה. זה לא המפתח. אבל אני לא הולך להשתמש במפתח. כי הוא פה! איך אני... די! חתיכת מקולל. די! זה מקולל! הוא לא נותן לפתוח את אלו! איזה מקולל. אוקיי. אני לוחץ על 4. זה נשמע רע. אוקיי. אני מתחבא פה. ואני שרדתי. כן, רסטי הוא הכי טוב בעולם. שמעתי. אוקיי, הוא לא פה. פחדן. מי יכול לעמוד מולי? רגע, מה זה? 32? 32, יש לי זיכרון של דל. זה 34. אוי לא, אני שונא את זה. זה גם דארק. אוי לא, ויש פה הרבה עיניים. אוי לא. איכס! נראה כמו איזה מסטיק שחור. למה הם מסתכלים על הסרטים? זה כל כך נכון. אז אני מרגיש שזה ייקח לי קצת הרבה זמן. אז בקיצור אני הולך להראות לכם את הדלת הבאה, כי אתם לא רוצים לראות את הפספס הזה. אז צלמוס, אתה יודע. טוב חבר'ס, אני קצת מרמה, אכל אותי איזה משהו, בגלל מישהו שאמר לי שזה דלת 35. אבל אני אמרתי לו, לא, זה דלת 34. אז באתי להתקרב, ומישהו ממש לא מכובד קפץ עליי, ואני אגיד לכם את האמת, זה לא מקובל עליי. ובקיצור, קצת, לא! אני לא רימיתי, אני מבטיח לכם, היה לי את הלוקבוק הזה. Look at me. זה נכון? זה עכשיו סיק, למה אתה כזה מציק? אתה מציק לי, אבל אתה כזה מציק, אבל אתה נראה כמו קקי שחור. לא מבין את זה. טוב. הוא נראה... רק לי הוא נראה כמו ג'לי שחור. הוא נף. כן, הוא נף. תיכנס בתוך הספרים, אני אוהב ספרים. ישר. קופץ. ימינה. ידיים. אנחנו שומעים אותו ממש מאחורה. איך הוא אכל אותי? הוא היה ממש כזה שנייה מאחורה. ועשית קאוץ'. אבל אתה... אוקיי. יש לי ריבל חינם? לא. אני לא חוזר. זה הסרטון היום. אם אתם רוצים שאני אעשה חלק 2, והפעם אני אהיה הרבה יותר טוב. רואים לך את היד. וואלה. אני אשמח אולי אני אשתפר. אז המטרה יהיה 5 לייקים ממעלה, ו30 צפיות ממעלה. טוב, זה הסרטון, אני מקווה שנהנתם. ניפגש בחלק 2 או שלא. לא בחלק 2, מה עם הדמיים? זה יהיה חלק 2 חלק 1 ו2.